שוק ההון זהו המקום שבו החיסכון פוגש את ההשקעה. כלומר, תפקידו של שוק ההון זה לתווך בין חוסכים לבין משקיעים. החוסכים במשק, החוסכים המשמעותיים, הם למעשה קרנות הפנסיה, קופות הגמל, ביטוחי המנהלים, מה שנקרא חיסכון לטווח ארוך. אלה כספים שעובדים, מפרישים במהלך כל חודש לצורך שמירה לחיסכון פנסיוני. אלה כספים רבים שנצברים וצריך להשקיע אותם. אז הגופים הגדולים האלה, קרנות הפנסיה, קופות גמל, ביטוחי מנהלים, מחזיקים אצלם סכומי כסף גדולים שצריך להשיא תשואה עבורם. יש לנו גם את קרנות ההשתלמות, שזה חיסכון לטווח בינוני, כיוון שקרנות השתלמות ניתן לפדות בתום 6 שנים, בעוד שקרנות פנסיה, קופות גמל וביטוחי מנהלים ניתן לפדות רק בעת פנסיה. אז אם אדם ממוצע מתחיל להפריש בגיל 30, הוא יכול למשוך את הכספים רק בגיל 67 בממוצע, שזה חיסכון מאוד לטווחים מאוד ארוכים, 30-40 שנה. חיסכון לטווחים יותר קצרים זה תוכניות חיסכון שאנחנו מכירים שאפשר לעשות בבנקים, בחברות ביטוח לתקופות של 3 שנים, 4 שנים, וניתן למשוך אותם בכל עת, ופקדונות לזמנים קצרים. אם ניקח למעשה את כל הגופים האלה שמשקיעים עבורנו, שחוסכים ואת הכספים האלה משקיעים לצורך השאת תשואה, אנחנו קוראים להם המשקיעים המוסדיים או החיסכון, המשקיעים המוסדיים שמחזיקים למעשה את קופות החיסכון שלנו. בין החוסכים הבולטים אפשר למצוא את קרנות הפנסיה, מבטחים, פסגות, אלטשולר שחם, מגדל, כלל ביטוח וכן הלאה. מי אלה המשקיעים במשק? המשקיעים במשק בראש ובראשונה זו הממשלה. מדוע היא משקיעה? כיוון שממשלה למעשה מעסיקה עובדים ויוצרת כל מיני תשתיות במשק. לצורך זה היא זקוקה לכספים, יש לה הוצאות גדולות, ולא תמיד המיסים שהיא גובה מכסים את ההוצאות שיש לה. נוצר לממשלה בכל שנה גירעון תקציבי, ואת הגירעון התקציבי היא צריכה לממן אותו. היא מממנת אותו באמצעות הלוואה מהחוסכים. אז הגוף המשמעותי ביותר שהכסף של החוסכים מושקע אצלו זו הממשלה. גופים נוספים שהכסף מנותב אליהם זה חברות עסקיות, למשל אם ניקח את חברת החשמל, ניקח את בזק, את כימיקלים לישראל, אלה חברות גדולות שכל הזמן זקוקות למזומנים על מנת להשקיע ועל מנת ליצור מקומות עבודה נוספים, על מנת לרכוש חברות אחרות. אז הן לוקחות את הכספים או למעשה מקבלות את הכספים, ותכף נראה באיזה דרך מהחוסכים, ומשתמשים בכסף הזה לצורך יצירת צמיחה כלכלית. יש לנו גם את הבנקים למשכנתאות בצד של המשקיעים שזקוקים לכסף של החוסכים. הבנקים למשכנתאות למעשה מתווכים בין החוסכים המוסדיים לבין הפרטים במשק. הם לוקחים הלוואות מכאן ונותנים את ההלוואות לצרכני הדירות בדרך כלל, והם גוזרים את הפרשי הריבית בין מה שהם שילמו למה שהם מקבלים. יש לנו גם את הבנקים המסחריים, שלמעשה מה שהם עושים, הם לוקחים הלוואות או מקבלים פקדונות בדרך כלל, ועם הפקדונות האלה הם מלווים הלאה לעסקים ולאנשים פרטיים. אז אנחנו עכשיו מכירים את המסלול של הכסף בשוק ההון. הכסף עובר מהחוסכים למשקיעים באופן הבא. זה כסף לפה, והמשקיעים מצד שני נותנים התחייבות להשבת הכספים לחוסכים באמצעות ניירות ערך. אז המעבר הזה של כסף מהחוסכים למשקיעים הוא נקרא למעשה הנפקות. כשמשקיעים נותנים אגרות חוב או מניות לחוסכים, הם למעשה מנפיקים להם ניירות ערך, הם מנפיקים להם כתבי התחייבויות מסוגים שונים כדי לקבל את הכסף של החוסכים ולעשות בזה שימוש. השוק הזה שבו מתרחש כל המעבר של כסף מהחוסכים למשקיעים נקרא גם השוק הראשוני.
זהו השוק הראשוני, שוק ראשוני, שהוא למעשה גם שוק ההנפקות. מה זה הנפקה? הנפקה זה מעבר של כסף מחוסכים למשקיעים. מה המשקיעים נותנים בתמורה? הם נותנים כתבי התחייבויות להשיב את ההשקעה הזו בתוספת ריבית, בתוספת תשואה או כל דרך אחרת. יש לנו למעשה שני סוגים עיקריים של ניירות ערך או התחייבויות שהמשקיעים מנפיקים לטובת החוסכים. אחד זה איגרת חוב, והדבר השני זה מניות, ואנחנו נפרט את המשמעות של שני סוגי ניירות הערך הנ"ל.